השני לאן מביא? מי זה גשר של מים? זה מי שיש לו רכב שטח, הוא יכול לנסוע פה. כן, אבל איך נדע לכם עכשיו? אנחנו כבר היינו פעם פה. בסדר, אבל פעם הקודמת לא נתקעתם. אבל היא פלטית טוב, זה פלטית שין, אבל היא פלט. זה אז טוב, כבר היום בפנים. אני בכלל לא הייתי, אבל היא מאוד נכונה. כן, מאוד נכונה. היא בת אומרת, אתה יודע, לא הבת שלה באמת, ביולוגית. היא ביולוגית.